העניין, בוא, תקדם. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל מבין. צהריים טובים רבותינו הגאונים והצדיקים. אנחנו עוסקים היום במצווה מאוד, ברכה מאוד נפוצה, ברכת הגומל. בשולחן ערוך יש לנו שני סימנים זה אחרי זה, סימן רשות ח', ברכה על מי שנעשה לו נס, כל פעם שמגיע לאותו מקום מברך, וברכת הגומל. הברכה שנעשה לו נס במקום הזה, לא רגילים לומר אותה. בגלל שהתנאים הם ניסים גדולים מאוד, וקשה להגיע להגדרה המדויקת של הנס, ולא נוהגים כל כך לברך את הברכה הזאת. כמה חבל. אבל ברוך השם יש לנו ברכת הגומל, ברכה מאוד יפה, שכן נוהגים לומר אותה. יש כמה וכמה מחלוקת על הלכה זו, ואנחנו נעביר אותם אחד אחד. קודם כל, מקור הדין. מקור הדין זה פרק בתהילים שאנחנו אומרים אותו בערב פסח, בחג הפסח. פרק זה הוא בתהילים, כמו שאמרנו. ואם זה המקור, אז הברכה ברכת הגומל היא בדרבנן. כי מצווה שנלמדת מפסוק שלא מהתורה, היא לא מצווה תעשה מן התורה, אלא היא מצווה מדרבנן. ואף על פי שהברכה באמת היא חובה דרבנן, עצם ההודעה ודאי וודאי שמהותו הוא מן התורה. ואנחנו יודעים כשבית המקדש היה קיים, כל מי שנעשה לו נס היה חייב להביא קורבן תודה. והברכה הזאת היא כמין ברכה במקום הקורבן תודה שהיו מביאים בזמן שבית המקדש היה קיים. אז בטח קראתם את הגמרא, ואחר כך יש רמב״ם שמסכם את ההלכה הזאת. והרמב״ם מוסיף שלושה דברים, או מוסיף שני דברים, ודבר אחד שיש בזה מחלוקת אומר את דעתו. שני הדברים שהוא מוסיף, לאו דווקא שהוא מוסיף, כנראה שהיה לו נוסח אחר בגמרא. הנוסח בגמרא, ברוך גומל חסדים טובים. והגרסה ברמב״ם, ברוך הגומל לחייבים טובים. אז יש נפקא מינה להלכה, בגלל המילה הזאת חייבים, שאנחנו נראה בהמשך השיעור. אבל יש חידוש נוסף. מה החידוש נוסף שיש ברמב״ם, שלא כתוב בגמרא? מה הוא מביא לנו עוד משהו, לא כתוב בגמרא. מה הוא מביא שלא כתוב בגמרא, בדברי הרמב״ם, רבותיי? כל מי ששומע צריך לענות. כמי ששומע צריך לענות. ואני חיפשתי בכל הספרים, חיפשתי בפרויקט השו"ת, ואחר כך לא מצאתי באוצר החוכמה, שמישהו מהמפרשים יסביר מה המקור. לא מצאתי. אחר כך הסתכלתי בספר החשוב מאוד של הרב רבינוביץ' על הרמב״ם, והוא כותב שהוא לא מצא את המקור. אז אמרתי לעצמי, אם הוא לא מצא את המקור, אני כבר לא מחפש יותר. אני פטור מלחפש. אבל צריך באמת להבין מאין שאב. אז זה לא גמרא, זה לא ספחה, לא ספחי, לא מחילתה. כי כל זה היה מביא, אם היה הראשונים כמלאכים היו מביאים, הוא היה לרמב״ם מקור שלא נודע לנו יותר. אבל ייתכן מאוד שהוא למד את זה מהדין המאוד מאוד מיוחד שיש בברכה זו. שבסוף הפרק כתוב, וירוממו בקהל עם ומושב זקנים יעללוהו. ולמדו מכאן שצריך לעשות ברכה זו בפני עשרה. והנה הברכות האחרות שאדם עושה כשנעשה לו נס, או שהחיינו, או כל הברכות של הודעה שבן אדם עושה, לא ראינו חובה
לומר אותם בעשרה. זה משהו מאוד מאוד מיוחד בברכה זו. ולומדים את זה מהפסוק, כי כתוב בפסוק, וירמו בקהל עם. אז אנחנו, אם אנחנו מבינים, וואי, יש פה משהו יוצא מן הכלל, צריך לברך את ברכה זו בפני עשרה. זאת אומרת, שזה לא צריך להיות לא רק את ההודעה שלו, אלא ההודעה של כולם. איך אנחנו עושים הודעה של כולם, אם אנשים לא עונים? אדם נמצא פה בפינה, ברוך גם אחרי שהוא יקרא טוב, פחד לא שומע, פחד לא מעניין אותו. אז זה לא כמו דבר שבקדושה. דבר שבקדושה צריך עשרה. אם אתה אומר קדיש או קדושה, צריך עשרה. לפעמים אפילו עם שניים ושנים אפשר לקיים את המצווה. יש עשרה, יש שכינה. אבל פה זה משהו אחר. פה צריך שהקהל יודע להשם יתברך. לכן למד הרמב״ם מדין זה שצריך עשרה, שהוא דין יוצא מן הכלל משאר ברכות ההודעה. מכל ברכות הנהנים, מכל ברכות ההודעה. זאת אומרת, כל הדינים של, נגיד, של החלק בית של המשנה ברורה, שיש פה כל הברכות כולם, אנחנו לא רואים שצריך עשרה. צריך עשרה לתפילה, צריך עשרה לקדיש, צריך עשרה לקדושה, לא לברכות, וכאן צריך עשרה. זה משהו מיוחד, איזה שבח פה ציבורי. ולכן כתב הרמב״ם שהאחרים צריכים לענות לו, לענות לו או לברך אותו. זה נקודה אחת שאנחנו ראינו עכשיו. עכשיו נראה עוד נקודה. בגמרא כתוב, לא בפסוק כתוב, וירוממו בקהל עם, מושב זקנים יהללוה. וצריך, מה צריך גם כן? בנוסף לעשרה אנשים, מה צריך? שני תלמידי חכמים. למה צריך שני תלמידי חכמים? זה עוד חידוש גדול מאוד, שלא ראינו בשום ברכה. אפילו בקדיש ובקדושה, אתה לוקח עשרה המרצים, אפשר לעשות קדיש וקדושה, עשרה יהודים הכי פשוטים שבעולם, אתה יכול לעשות קדיש וקדושה. ופה צריך שני תלמידי חכמים. והגמרא אומרת, צריך שני תלמידי חכמים, וצריך, אבל השאלה היא, אם צריך שני תלמידי חכמים בתוך העשרה, או בנוסף לעשרה. מה הפסיקה של, של התוספות? מה? בנוסף, כן? בנוסף. והגמרא, בנוסף, כי ככה זה, בגמרא יש פה ספק, אבל יש פה, הגמרא מסיימת בקושיה, נקרא את הגמרא. עכשיו, מר זוטרא אמר, וטרן מניין רבנן, מר זוטרא אמר, צריך שניים מעשרה תלמידי חכמים, שנאמר, ממושב זקני ילו, מסקיף לא רבשי, תאם בכולו רבנן, תגיד שכולם צריכים להיות תלמידי חכמים, אומרת, האם הביקטיב בקהל זקנים? לא כתוב בקהל זקנים, כתוב בקהל עם, תאם בעשרה, שאר אמר, וטרי רבנן, אז תגיד צריך עשרה, ובנוסף שני תלמידי חכמים. אומרת הגמרא, קשיא, אם כן, הדברים של מזותך, לכאורה, נדחו. לכן אומר תוספות, ככה הבינה תורת התוספות, שצריך בנוסף שניים. איך זה שלא פסק? אז התוספות פסק ככה. הרמב״ם לא פסק ככה. למה הרמב״ם לא פסק ככה? למה הרמב״ם לא אמר שצריך עשרה ועוד שניים? אז הבאתי לכם כסף משנה, הכסף משנה בתרץ. מה התירוץ של הכסף משנה? יש פה לכאורה ספק, כבר זאת אמר דבר אחד, שאלו עליו שאלה, לא אני. אז נגיד שזה ספק. אז אם זה ספק, מה צריך לעשות בספק? מה? מה אומר הכסף משנה? זה שזה דרבנן, אז אנחנו הולכים לכולה. ואז לא צריך, אנחנו הולכים לכולה. מספיק עשרה אנשים סך הכל. אנחנו מכילים ספק דרבנן לכולה. ועל זה שואלים שאלה גדולה. אבל אתה מברך. ומה אנחנו אומרים? ספק ברכות? להקל. באמת קשה.
אל תברך, עד ששני מסך סך הכל. מבינים רבותה את הקושה. אז מה אפשר לתת תשובה לקושה הזאת? כן. למי יש רעיון רבותה? איך לתרס את הקושה הזאת? כמו שתוספות אומר. תוספות אומר, לחומרה. למה? לחומרה יש לי ספק. הצייך להחמיר, שלא לברך יותר מדי מהר. אז מה התשובה רבותיי? מה אתם אומרים? רבותינו הגונים והצדיקים. כן. השפה של הדרבנן, זה מה שנקרא, זה כמו סוג של עידור מוצבא כזה, אבל עצם הברכה זה בוודאי בעשרה. כן, זה מאוד מעניין מה שאתה אומר. המשנה ברורה אומר דבר דומה. הוא אומר, לא ראינו כזה דבר לעשות משהו בפני 12 איש. אין כזה, יש לנו אחד, יש לנו שלושה, יש לנו עשרה. זה מה שיש לנו. 12, דבר שאין, לא מוכר. ‫לא מוכר. ‫לכאורה הגמרא שאלה מהפסוק. ‫מהפסוק תלמד שצריך לעשות עוד שניים. ‫אז באמת, אני רוצה להוסיף נקודה. שזה, ‫אבל זה לא בדיוק מה שהבית יוסף אמר. ‫הבית יוסף אמר שזה ספק. ‫באמת, אני לא בטוח שזה ספק. ‫כי יש הבדל בין תשופתא בגמרא ‫לקשיא. ‫תשופתא, וואי, אתה דוחה מה שנאמר. קשיא, יש לנו קושיא, אבל כמו שאומרים ביידיש, מקושיא לא מתים. לא מתים מקושיא, מקשיא שטרפמניסט. אנחנו לא מתים מקושיא. יש קשיא, אתה שאלת. כי סך הכל, הדין הוא פה דין דרבנן. איך קוראים לך מה שאתה אמרת? אוריאל. כי מה הגמרא אומרת? אמר רב יהודה אומר רב, ארבעה צריכים להודות. מי אומר את הדין הזה? זה חידוש של רב. מה הם מברך? אחר כך בסוף הסוגיה, אומר רב יהודה, ברור גומל חייבים טובים. אביי אמר, צריך להודיע כמי עשרה. דכתיב הרומו בקהל עם. מרזותך אמר, פוטרן מניין ודרבנן. שנאמר, מושב זקנים ילו. מה זקיף לא רב אשי? רב אשי יש לו קושיא. אבל זה דינים דרבנן, זה חכמים שמתקנים את הדבר. אז הוא אומר, תבקש שכולו חכמים, אבל לא, אי אפשר. כתוב בכאן עם. אז אולי תגיד בנוסף שניים, טוב, קושיא טובה. היינו אולי צריכים לעשות ככה, אבל זה לא מה שעשינו. כן? ולא מה שעשינו, כי באמת הדינים זה כבר עשרה, זה כבר חידוש גדול, לא צריך לבוא ולהוסיף. יש עוד נקודה נוספת, שיכולה אין כאן ספק ברכה לבטלה. כי לגבי שצריך עשרה, יש כבר מחלוקת. אם אין עשרה, אם אפשר לברך או לא לברך. אבל הדרי דרבנן, אפילו תוספות אומרים, שאומרים שלכתחילה אל תברך עד שני 12. אבל אם אין תלמידי חכמים, אין, אנחנו כולנו עמי ארצות. מה לעשות? אין? לא נברך. לא נדיק תודה. ודאי שנברך. זאת אומרת שגם האמירה שצריך תרי רבנן היא ודאי רק לכתחילה והיא לא חובה. אז תראו, הכל כתוב בפסוק, איך אנחנו עושים את זה. אז עוד פעם צריך להבין, הדין הוא דרבנן, השראה היא מהפסוק. זה מאוד חשוב להבין עוד דברים אחרים. להבין שזה דין דרבנן, השראה מהפסוק מתהילים, אבל לא שהפסוק מתהילים הוא ממש המקור, ואנחנו נראה את זה בשביל המשך הדברים. עכשיו, זה באמת להסביר את ההמשך. יש פה מחלוקת גדולה בין הפוסקים. אנחנו יודעים ארבע דברים. הולכים במדבר, נכון? הולכים לים. מה עוד היה חולה שנתרפא, ומי שיצא מבית כן, בסדר? עכשיו, מי שקורא את הפסוקים, מה מדובר פה? היה סכנה קטנה, סכנה גדולה, על מה מדובר בפסוקים? מה?
סכנה גדולה. אפילו אני לא הבאתי את כל הפסוקים שלא לקחת את כל ככה במקום, אבל תראו בפסוק, תאו במדבר בשמעון דרך, עיר מיושב לא מצאו, רביעים גם צמאים, נפשם בהם תתעתה, ויצעקו אל השם בצר להם, ומצוקותיהם יצילם. מדובר שהיה שם סערה גדולה מאוד, זה הסוף ה... זה היה סוף העולם, הם היו במדבר, היה סוף העולם. או כשהיה, היו בים, היה שם שערה שהייתה הולכת לבנוע אותה. ככה משמע בפסוקים. ומה אנחנו אומרים? מחלוקת גדולה בין הפוסקים, צריך סכנה גדולה או סכין סכנה קטנה, או כל הולכי דרכים. מה ההלכה היא? מה אנחנו אומרים בהלכה? מה אתם אומרים רבותיי? כן. יש באמת כמה שיטות לגבי חולה. יש אומרים אפילו מחוש. כל מחלה שתלמיד לא מגיע לישיבה, יש לו כאב ראש. צריך לברר ברכת הגומל. יש זה שהרב יוסף. יש שיטה שנייה, שאם עלה למיטה, הוא צריך לברך. ויש שיטה שלישית, דווקא אם היה בסכנת חיים. היא ממש היה סכנה גדולה מאוד וניצא. עכשיו, איך המחבר פסק? איך הוא פסק? כי שלוש השיטות האלה, איך הוא פסק? מה פסק המחבר? אני חושב, תילחם, כן? תילחם את הבית, את המודרם, את הזה שולחן ארוך. איפה זה? המוצטיין שצריך להיות. שולחן ארוך. כן. בכל חולי צריך לברך. אפילו אינו חולי של סכנה ולא מכה של חלל. ככה פסק המחבר. ממי הוא למד את זה? משל התשובות הרשב"א. הרשב"א כתב זה בסוף עמוד 2. כוח נראים הדברים, שכל חולה שעולה למיטה מחמת אותו חולי, כשעומד צריך לברך. שכל העולה למיטה כולה לגרדום, כך אומרת הגמרא. אדם שעולה למיטה, יש פה חולה, הוא צריך להרגיש כאילו מידת הדין נטויה כנגדו, לא, הוא צריך להרגיש כאילו מה? אוטוטו זה הסוף. כדי שעשה תשובה. כן, שכחתי להסביר לפני כן, למה צריך שני חכמים? אז עכשיו אני נזכר, שכחתי להגיד את זה, למה צריך שני חכמים? למה צריך שני תלמידי חכמים, כשהבן אדם עושה ברכת הגומל, מה שלא צריך בשום ברכה אחרת? מה? וקים בהלכות. זה תשובה טובה, זה לא התשובה הזו שחשבתי, אבל תשובה טובה, צריך מישהו שיודע הלכות. שאר הדברים לא צריכים אדם בקים בהלכות כדי לעשות. אז מה אתם אומרים? למה צריך שני תלמידי חכמים בדבר הזה? בדיוק אמרתי את המילה לפני כן. למה צריך שני תלמידי חכמים? למה? למה? בשביל מה? כן. בשביל שהם ישמעו את הסיפור שלו, ואז הם ידרשו לציבור. כמה צריך להודות להשם, כמה צריך לעשות תשובה. כמה צריך להודות להשם ו... לעשות תשובה. לעשות תשובה. זה בדיוק מה שאומר הרשב"א. הגמרא כתבו שמי שעולה למיטה צריך לחשוב, וואי, מה, הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג אותי, זה התראה. אז זה לא רק שאנחנו עושים חינגה, אנחנו עושים ברכה, ונישא ברכות, ונהנה. זה כל מה שקורה לאדם, משהו כזה, הוא צריך לחשוב, להודות להשם יתברך, לקחת על עצמו, לעשות איזשהו מצווה, איזשהו דבר טוב, איזשהו לימוד, איזושהי עזרה לזולת, קורה לכם משהו וניצלתם. וואי, צריך להוסיף משהו בקדושה שאנחנו באים להגיד תודה. וזה צריך את שני התלמידי חכמים. עכשיו אנחנו נבין את דברי הרשב"א. הרשב"א בא ואומר לנו, תדעו לכם, מי שקצת חולה, שקרה לו משהו קטן, קצת תאונה, דרך היה קצת קשה, יש פה התראה מהשם יתברך, צריך לפשפש במעשיי, ככה צריך לחשוב הבן אדם. עכשיו, אם כל זה קשה, זה לא קשור בפסוקים,
לפי מה שאמרתי לפני כן, יש תשובה לדבר הזה. נכון שזה לא קשור לפסוקים. האם זה מפריע לנו? האם זה מפריע לנו? למה זה לא יפריע לנו, רבותיי? למה לא? למה? בפסוק כתוב, יש פה תיאור של משהו נורא והיום. משם לומדים את החיוב של, של ברכת הגומל. אם כן, אם אין סכנה גדולה, אם לא הייתה סכנה גדולה, סתם, עשיתי נסיעה בצפת לכוכב יעקב. בלי סכנה, לא קרה כלום, לא קרה כמעט תאונה מאיזה אדם שנסע בבחר, לא קרה כלום, ממש. נסעתי, אני הייתי הנוסע, הנוהג, נהג, לאט, על פי החוקים, הכל. לא קרה כלום, ארוך השם, לא קרה כלום. אז למה צריך למערך? כן? כי הדין הוא דין רבנן, לא ניקח מהפסוקים. יפה מאוד. הדין זה תקנה של חכמים. השכאה מהפסוקים, מה שאמרנו לפני כן. לכן זה לא צריך להיות בדיוק כמו שכתוב בפסוק. הפסוק זה השכאה. אבל החכמים רוצים ללמד אותנו. אתה נסעת, נסעת הכל, אתה חושב שאתה עושה לאט, אתה נזהר, לא קורה כלום, אתה ממש ממש נוסע טוב, אין? אז אני אספר לכם, אני צריך עוד לחזור תשובה על המחשבה הזאת שהיה לי כאין רגע. יש כביש די מהיר, שזה נקרא, איך קוראים למה, בפסגת זאב. זה השם הכביש הזה, השם אחד מהגנרלים. עוזי נרקיס. עוזי נרקיס. הייתי בעוזי נרקיס. ונסעתי, נסעתי 70, 80, מה שצריך למצוא. בא מישהו, במהירות עצומה, וחתך לי את הדרך. ומה עשיתי? אני כמעט נכנס. אבל לפי צל שנייה, אני פניתי את האוטו, נתתי לו ללכת, וחשבתי, וואי, איזה רפלקסים יש לי. אחר כך, ברוך השם, שנייה אחר כך עשיתי תשובה. אין לי לא רפלקסים ולא שום דבר. לקחתי לעשות ללמוד לנהוג, לקחתי 120 שיעורים. אין, אני הכי לא טוב בנהיגה מכולם. אין, לא מה היה, היה מה לך השם צבקות, שאני צריך להגיד כל פעם שאני עובר לשם, ברוך שעשה עניין יעס, במקום הזה, אין? אז אדם חושב, וואי, אני חכם, אני מסוגל, אני זה, אתה מסוגל, שמעשה את הדברים. זה מה שחכמים רוצים ללמד אותנו. אתה נסעת, מאילת, אתה לא גר באילת, מגיע לכוכב יעקב, עושה נסיעה הזאת פעמיים בחודש. וואי, אתם יודעים כמה תאונות דרכים יש? כמה אנשים נהרגים בדרכים, כמה דברים יכולים לקרות. אז תגיד תודה, לא קרה, באמת לא קרה, יש מי ששומר עליך, זה לא סתם. למה הוא... זה ההבנה של אדם דתי. עוד פעם, היה לי סיפור קצת דומה, אבל זה אשתי שהצילה אותי. אני הלכתי לחם אבלים בירושלים. רציתי לעזור להיות בזמן לשיעור. אמרו קשה, לא היו פקקים. שתהיה יש שם עלייה קטנה, וכמעט הגעתי. אמרתי לאשתי, וואי, אני אוכל להגיע לשיעור. היא אומרת לי, למה אתה לא אומר בעזרת השם? אותו שנייה נתקע האוטו, לא הגעתי בזמן. לא הגעתי בזמן. נתת לנו שיעור. זה לא אנחנו, אנחנו כלום. זה הכל בזכות השם יתברך, לראות את ההשגחה העליונה בכל דבר ודבר. לכן, כמו שאמר ידידנו, הדין הוא דרבנן. ואם בטח שאני מניח שהרשב"א הוא למד מפשט הגמרא. הגמרא אומר, אמר רב יהודה אמר רב, ארבע צריכים להודות. יורדי הים, הולכי מדברות, ומי שהיה חולה ונתרפא, ומי שהיה חבוי בתסורים ויצא. האם הוא בא ואומר לנו שהיה חולה על סף המוות,
שהוא היה בבית כלא של, של פלסטינאים. לא כתוב את זה, כתוב כל בית כלא, כל חולה, כל יורדי הים. יורדי הים צריכים להודות, לא כל פעם צריך, יש שערה. אם רק כשהיה שערה, באמת חוזרים לסימן הקודם, סימן רשות חס, כשקרה נס מיוחד, שיש ברכה שעשה לי נס במקום הזה. ועל כן, רבותינו הגאונים והצדיקים, הרשב"א למד מדברי רב, ורב לא עשה שום תנאי. אחר כך הוא הביא את הפסוקים שעם השראה לדברים שלו. ולכן, את כל נסיעה, וכל מי ש... אני מקווה שלא תלכו בבית כלא, לא תצטרכו לעשות את הברכה הזאת, לא תצטרכו מבית האסורים, אבל חולה, עלינו זה יכול לקרות לכל אדם, ונסיעות ודאי, אוהבים לנסוע, אז צריך לדעת שצריך על זה לברך את השם יתברך, ויש פה שאלה. אני רוצה להגיד משהו, שאנחנו, הרב עכשיו אמר שלכאורה, לכאורה רואים בו באופן שתדעי שיטת חכמי אשכנז בצרפת שהם מאוד הקטינו במקרים שמאוד דומים לפסוק את הברכה הזאת, לכאורה הם לא יתפסו שונה, אלא רק את ה... לא, ודאי, אתה ממש צודק. מה שהסברתי עכשיו, זה דברי מרן השולחן ערוך. אבל פי שפתאום תראה שהשיטות מתהפכות. אבל במה שראינו עד עכשיו, אתה צודק. שיטת האשכנז, חכמי אשכנז, יותר הולכת להיות קרוב לפסוק. ולכן יש עוד דין, מחלוקת, בין חכמי אשכנז וחכמי ספרד, על איזה דרך צריך לברך. אנחנו אשכנזים כשיוצאים לדרך לא מברכים הגומר. בספרדים מברכים את הגומר. בדיוק אותו דבר. ראיתי אחד מרבני, הרבנים הספרדים, הרב שלוש, שהוא כותב היום לא צריך לברך כי זה לא כמו פעם שיש סכנות בדרכים. אני לא מסכים איתו. אני חושב שהיום זה מסוכן מאוד. אבל לפעמים באוטו אנשים נפחים לחיות אחד לחברו. זה משהו נורא והיום. אז אתם בעצם עכשיו לומדים נהיגה, תדעו לכם שכתוב במשנה שהשלושה דברים אדם ניכר, בכיסו, בכוסו ובכעסו. היום אפשר להוסיף, באוטו שלו. כשאדם נוסע, פתאום יש יצרים שמתעוררים. יש יצרים שמתעוררים, ללכת מהר, לעקוף, כאילו ירוויח שתי דקות בשביל מה. כדי להיות עוד קצת עם ה... עוד קצת לגלוש ב... עוד שתי דקות לגלוש ב... באייפון. מה הריצה הזאת? מה הדבר הזה? תגיע, נגיד כמעט אותו זמן. עוד שתי דקות, עוד שלוש דקות. אבל לא מגיעים לשמיים יותר מדי מהר, ככה. הם נזהרים. אז זה פה, יש פה חשיבות מאוד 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 גדולה. כשאדם נוסע, להיות זהיר בנסיעה. עכשיו, אבל באמת הנסיעות הן כולן מסוכנות. אדם יכול, אפילו ביציע מביתו, הוא יכול לקרוא לו תאונה לא עלינו. גם כל אדם יכול לקרוא לו שהוא לא שם לב. לא שמים לב לרגע, לרגע לא שמים לב. אתה יודע שאחד התלמידים שלי שם באישון למעלה וזה, אבל הלך אחורה עם האוטו שלו והיה ילד שלו. אורך השם לא נפטר לו, היה קצת משהו קטן. הוא נקרא למשטרה, ממש, אתה צריך, לפני שאתה הולך אחורה, צריך להסתכל אם אין מישהו אחורה. וככה זה על פי החוק, חוק חכם, חוק נבון. לא עשה את זה, לא חשב על זה, מי עושה את זה, כן? לא הרבה אנשים עושים את זה. צריך להסתכל טוב, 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 בכל מקום, בכל רגע יכולים לקרות דברים. ולכן הפסיקה הספרדית מאוד מאוד מובנת. זה ודאי, הכבישים זה מקום סכנה. בלי לדבר על הפיגועים, אין פיגועים, קודם כל יש פיגועים, אי אפשר להתכחש לזה, שכל הזמן יש אנשים, נכון זה לא קורה, זה לא קורה משתי סיבות, ברוך השם יש שב"כ ויש משטרה והכל, כל הזמן הם עובדים, כל הזמן הם תופסים אנשים, אנחנו חיים פה יותר בטוח, אני יודע בצרפת, אני דיברנו עכשיו לאחרונה איך לעשות בטיחות בישיבה, אז קראתי את, את אנשי החיים, ביטחון, של בנימין, האם צריך לעשות קירות גבוהות, כמו שיש לי בית ספר שלנו בצרפת, ומה פתאום, אנחנו לא עושים את זה,
גם בגנים לא עושים את זה. אפילו אין שומר נורא מקומות. אבל שומרים, השבת שומר, יש פה כל מיני טיפול. אנחנו כולנו יודעים שלפעמים יש חורים בטיפולים האלה. אבל כל הטיפול והסלחה של הטיפול הזה, זה גם השגחה עליונית גדולה כל הזמן. זה שזה לא קורה כל כך הרבה, זה לא כל כך פשוט. צריך להודות לשם יתברך הרבה הרבה. אני הייתי רוצה להיות ספרדי רק כדי לברר ברכת הגומל על כל נסיעה. אני לא נוסע כל כך הרבה, אבל כל נסיעה. אז ברוך השם, יש פה כמה ספרדים, עושים ברכת הגומל מפעם לפעם. אני מתכוון לצאת ידי חובה. אז זה באמת מחלוקת, שזה הולך באותו כיוון, כמו שאתה אמרת, שאשכנזים יותר קרובים מפשט הפסוקים, וייתכן שזה המחלוקת. אשכנזים, הפוסקים, פסקי אשכנז הבינו שאתה לומד כל הדין מהפסוק. ולכן גם רצו להגיד שצריך 12 אנשים, צריך לכל, הכל, איך שזה יוצא, כל הדינים איך שיוצא מהפסוק. ולפי מנהג ספרד, הבינו שזה דין דרבנן, רק השראה מהפסוקים. עד כאן בשביל הנושא הזה. עכשיו, למעשה, לגבי חולה, אז אחינו הספרדים, כל חולה שעלה למיטה, ירד מהמיטה, מברך. לא אומרים בזה, ספק ברכות להקל, בגלל שהאשכנזים אומרים אחרת. למה? כי ככה נהגו מאז ומתמיד לברך, וככה צריך להמשיך. גם מי שחוזר יוצא דרכים, אף שלא היה סכנה מיוחדת, מברך ברכת הגומל. ספרדים, אשכנזים לא היו ברכים, אנחנו לא משנים את המנהג, בגלל שאנחנו מרגישים אחרת, עושים כמו המנהג, ככה הדרך להתנהג. עכשיו יש עוד כמה שאלות שאנחנו צריכים לדון בהן. והשאלה הבאה היא, ופה פתאום הדברים מתהפכים בין אשכנז וספרד. האם זה דווקא הארבע שכתובים בפסוק, או גם אסונות אחרים? מה ההיגיון אומרת? מה ההיגיון אומר? גם הכל. מה זה משנה? ואיך קוראים לו? הוא מביא ראיה לזה, מאוד מאוד הגיונית. לא זוכר איפה כתוב, איפה הבאתי לכם את זה. כן, זה הריבש. כן, זה בבית יוסף שהבאתי לכם בעמוד ג'. הריבש מסביר. למה מי שנוסע במדבר צריך לברר ברכת הגומל? בגלל שיש שם אריות וליסטים ודש וכל מיני דברים כאלה. זה לא המדבר, אלא זה מה שיש במדבר. לכן, מה לי אחר, מה לי אתם? מה זה משנה אם הליסטים נמצא במדבר, או הוא בא לתקוף אותי בבית שלי? מה זה משנה? ובאמת זה מאוד מאוד הגיוני. ובאמת המחבר בעצמו, בסתם, כותב שצריך לברך. אלא, יש אומרים, שלא צריך לברך, רק ארבע אלה. עכשיו, פוסקי אשכנז פה, הם פסקו, ממש כמו ההיגיון שצריך לברך על כל סכנה שבן אדם ניצול. ככה כותב המשנה ברורה וככה כותבים. אבל לא כך הרבני ספרד, בגלל שהבית יוסף, השולחן ערוך כתב בסתם שצריך לברך, והביא את היש אומרים, ואז הוא אומר, טוב, לברר בלי שם ומלכות. אז אנחנו לא מתרחקים מדברי המחבר, ולא מברכים. וראיתי דבר תימה, פלא, בתשובה של הרב משש, שאומר שכן צריך לברך. זו תשובה קצרה, זו שורה אחת. וזה פלא בעיניי. איך יכול לפסוק נגד מרן? איך יכול להיות? כן? אז באמת קשה לי מאוד, וחשבתי על כמה תירוצים לתרץ את הדברים שלו. עכשיו, כן. אז יש
יש לי איזשהו הסבר, אבל אתם לא תסכימו עם זה. עם כל זה אני אגיד לכם אותו. אנחנו נקרא את דברי השולחן ערוך, נגיד איך הוא יכול להיות שמבין את השולחן ערוך. איפה זה עמוד? מה? שלישי? כן. הנה ארבע לאו דווקא. הארבע אלה לאו דווקא. דהו הדין למי שנעשה לו נס, כיוון שנפל עליו כותל, או ניצול מדריסת שור וניגוחותיו, או שעמד עליו בעיר אריה לתוכפו, ומגנים והוא לא עושות את הלילה וניצול מהם וכל כיוצא בזה, כולם צריכים לברך הגומל. ויש שאומרים שאין מברכים הגומל, אלא הנערבע דווקא, וטוב לברר בלא הזכרת שם ומלכות. מי אומר וטוב לברר בלא הזכרת שם ומלכות? מבינים בדרך כלל שזה המחבר עצמו. חבר עצמו הביא דעה ראשונה בסתם שצריך לברך, אחר כך הוא מביא שאין מברכים, ואז הוא מביא, אז למעשה אני עושה פשרה. ומה הפשרה שאני עושה? זה טוב לברר ולא הזכרת שם ומלכות. אבל ייתכן שלא ככה צריך לקרוא. אלא שיש פה שתי דעות. דעה ראשונה שצריך לברך, זה סתם. ויש אומרים, יש אומרים שאין מברכים אלא הנערבע דווקא. ויש אומרים האלה אומרים, אבל סוף סוף, אין, טוב לברר בלי שם ומלכות. סתם ויש אומרים, הלך רק סתם, וזה יהיה טעמו של הרב משש. אני חושב שלמעשה מנהג הספרדים הוא לא לברך על ארבע הדברים האחרים. עכשיו צריך באמת להסביר את השיטה הזאת, היא נראית כל כך לא הגיונית הדבר הזה. אז אני רוצה להסביר, כי מצווה להסביר, מה גם מה שלא מבינים? מצווה לנסות להסביר. זה מצווה, זה תורה, זה גדולי ישראל, זה אבודרם שאמר את זה. אז הוא לא קטלקטניה, אז אני יכול להגיד שאני לא מבין, אני יכול גם לנסות ולהדין. ואני אתן דין אחר, שלא מברכים, אף על פי שהיה צריך לברך, ואנחנו נסביר. יש דין של מעקה, אדם שעושה מעקה, מברך. עכשיו כמו שצריך לעשות מעקה, צריך גם להוציא כל מכשול. יש חוט חשמל שנפל, צריך לקרוא ל-103, וצריך להיזהר, וצריך להציל את כולם. חייבים לעשות. יש בור, צריך למלא. כל מיני דברים. האם מברכים על זה? לא. רק על מעקה. למה רק על מעקה? אז זה משנה. הלא זה אותו, זה אותה מצווה. לא תשים דמים בביתך. אלא ככה הוא. החכמים תקנו לברך על דבר אחד, שאתה תבין מכאן את עניין החשיבות של הדבר. חכמים תקנו לברך שאתה עושה מעקה. מכאן אתה לומד שזה גם עניין דתי, להיזהר על הבריאות, להיזהר שאנשים לא ייפלו. מכאן אתה לומד את החשיבות שצריך, שאם יש בור למלא אותו, שאם יש חוטי חשמל צריך להגן בפניהם וכו' וכו'. אותו דבר ארבע אלה. ארבע אלה, תקנו חכמים, ארבע אלה, הם אומרים בגלל שכתוב מילה ארבע, ארבע אלה הם תקנו. מכאן, אתה תברך על ארבע אלה, אבל מכאן אתה תלמד על כל דבר ודבר שקורה לך, להגיד תודה בשפה שלך, בדרך שלך, תעשה סעודת הודיה, תביא כמה ביסקוויטים לתלמידי ישיבה ויברכו להצלחתך וכו' וכו'. כל מיני דברים כאלה אתה יכול, אתה צריך לעשות. אתה, כי אי אפשר לתת כללים בדיוק, איזה סכנה, מה בדיוק וכו'. אז חכים אמרו, אתה יודע מה, הולכי דרכים, אתה מברך. אתה מברך. חולה ונתרפא, אתה מברך. מתי הייתה ממיתה ואתה אמרו. עכשיו כל דבר, מה זה? זה סכנה, מספיק, נס מספיק, מאוד קשה כדי לעשות כל פעם את המכלול. אמרו, אתה מברך על ארבע אלה, ומכאן אתה לומד את הרעיון החשוב, שכל מה שקורה לך זה מהשם יתברך. זה כדי להסביר דברי אבודרהם. למעשה,
לאשכנזי אין בעיה, מברך. ספרדי מה יעשה? שאם הלך, בדרך כלל כולם נוסעים. אין, לא תמיד רגילים על כל נסיעה, אנחנו נדבר על זה עכשיו על המרחק, נפל מי שכתוב פרסה, לא על כל נסיעה, לא על כל נסיעה מברכים. אבל צריך פה לצוות, לחבר, שבן אדם בטח נסע, ואם לא נסע, ייסע, אז ודאי יש לו סיבה טובה ללכת לראות מישהו, לבקר מישהו, לעשות מצווה, ואז בחזרתו יברך ברכת הגומל, ויכוון גם על הנס שהיה לו. ואז נגענו בעניין הזה של המרחק. בשולחן ערוך כתוב פרסה. הוא באמת כר פשט הלכה שזה פרסה. לא נוהגים על פרסה לברך. רב עובדיה אומר שצריך 72 דקות, יש חולקים על זה, ודאי יש בזה מאוד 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 קושי, אני רוצה לא... יש לי אריכות גדולה בדבר זה, בספר שלי, עקבות המחבר, לא רוצה לדבר על זה עכשיו, אבל יש ודאי הרבה שחולקים על הדבר הזה, אבל למעשה זה לא נסיעה משמעותית, לא כל כך רגילים לברך ברכת הגומל. הדבר הנכון הוא שפעם בשבוע, בכל בתי כנסת, מישהו שנסע, יש תמיד אנשים שנסעו, יברכו ברכת הגומל ויוציאו את כולם ידי חובה. באמת טוב לעמוד שאומרים ברכת הגומל, ויעמדו ויכוונו לצאת ידי חובה, כי באמת עיקר דין דגמרא, דין בשולחן ערוך, על פרסה מברכים. והדבר הזה, שזה על פי הזמן, דבר מאוד מאוד קשה. מה זה משנה, אם היו פתקים, לא היו פתקים, אז פעם מחיזמה לאדם, לפעמים, צריך לברך ברכת הגומל, ולפעמים, ואפילו פעמיים ברכת הגומל, ולפעמים, בחמש דקות עשית את כל הדרך, לפעמים בשעה וחצי, אז זה מאוד מאוד קשה לעשות דבר כזה, גם בהיגיון זה קשה להבין שזה תלוי במרחק. המשנה ברורה פסק שזה תלוי במרחק ולא בזמן. הרב עובדיה פסק שזה תלוי בזמן. יש פוסקים ספרדים שגם כן כתבו במרחק. אבל לגבי ברכת הגומל, היות שהאשכנזים אומרים לא לברך רק אם היה סכנה של ממש בדרך, אז באמת לא נוהגים לברך אם זה לא איזשהו נסיעה משמעותית. אבל אם צריך, אדם היה בדרך וגם קרה לו באמת איזשהו סכנה או משהו כזה, שלפי רבותינו האשכנזים מברכים, גם סתם את השולחן ערוך מברכים, צריך לומר, מביא בסתם שצריך לברך. אז ודאי שאפשר לצרף שהחדיכה של פרסה מאפשרת לברך את הברכה החשובה הזאת. ואני רוצה לסיים בדין הקטן. אני תמיד היה קשה לי הדין, אבל היום ראיתי את הרב עובדיה שכותב כמו שחשבתי ושמחתי מאוד מאוד ככה. יש דין כזה שקטן לא מברך ברכת הגומל. לא כתוב את זה בשולחן ערוך. זה כתוב את זה במארי מינץ, זהו המקור. אחד מגדולי הפוסקים. ומובא במגן אברהם, מובא במשנה ברורה, מובא בהרבה ספרים, שקטן לא מברך. למה לא מברך? מה ראיתם? למה הוא לא מברך הקטן? מה? הוא לא מחויב. אז הפשט, מה זה הפשט לא מחויב? הגומל לחייבים. זאת אומרת, הוא לא חייב, הוא לא עשה שום דבר רע. למה לא עשה שום דבר רע? הילדים לא עושים דברים רעים? לא נענשים, הוא קטן. אז אתה לא אגיד שהוא חייב, כן? לא חייב. יש רצון לשון, אז אפילו עד גיל 20, למעלה לא מענישים עד גיל 20. אז זה הסיבה, בגלל שהנוסח של הרמב״ם, הגומל לחייבים טובות, הוא לא חייב. אז אמרי מינץ אומר, למה תגיד שתברך? אולי בגלגול הקודם עשה חטא. אז זה קשה לו עם זה. אם זה יכול להיות בגלל שילדים נפטרים בגלל חטא של אבא שלהם, זה לא כבוד שהוא מרמה שאבא שלו הוא חייב. לכן הוא בא ואומר שלא לברך. הרב עובדיה כותב, זה בספר ברכות, ט"ו בשבט ברכות,
שכן יברך. הוא אומר ממון נפשח, הוא קטן, אין בעיה של ברכה לבטלה, איזה קטן. אני באמת חושב שכולנו חייבים. מה הכוונה חייב? חייב, הנה הכוונה רשע. אנחנו לא ראשון, אף אחד פה לא רשע, כולם צדיקים. צדיקים גדולים, אבל לא צדיקים גמורים. זאת אומרת, הדבר הבנה היא שלא מגיע לנו שום דבר. למה בני אדם מורדים בהשם יתברך? שיש להם צרות, כי חושבים שמגיע לי, כן? מגיע לי. מה עשיתי? למה שיהיה אני חולה? מה עשיתי? טוב, קצת אמרתי פעם לשון הרע, קצת להתפעלתי בכוונה, לא, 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 דברים לא רעים, אני לא רצחתי אף אחד, אני לא, לא, באמת, אני אדם סך הכל דתי, כן? סך הכל דתי, בסדר, קצת חולשות פה ושם, ועשות מזה סיפור, כן? למה הגיע לי כזו צרה? לא, לא, לא מובן, מה אתה חושש? מה חושש שמגיע לך, לא מגיע לנו כלום, הלא, הוא לא צריך לתת לנו חיים, הוא לא צריך לתת לנו חיים, כל מה שיש לנו צריך להגיד לו תודה, זאת אומרת, חייבים, הכוונה, זה לא חייב, עשיתי עבירה, אבל אנחנו חייבים כלפי השם יתברך, הוא נותן לנו חיים, ואנחנו לא נותן לנו, לא נותן לנו את ה... תמורה על זכות החיים שנותן לנו. לכן גם קטן יכול להגיד, הגומל לחייבים טובות, כי גם הוא, יש לו חיים במתנה, עדיין לא עושה שום מצווה. אולי לא, לא מכשיר את העבירות שלו, גם מצוות לא. אין, אז לא נחשב, ולכן הביטוי הזה. בנוסף שבגמרא לא כתוב המילה חייבים בנוסחאות של הגמרא שלנו. ולא כתוב בשולחן ערוך הדין הזה שקטן לא מברך, אף על פי ש... ואנחנו רואים שכל הברכות כולם נותנים לקטן לברך. אז אני ראיתי את, את הרב עובדיה יוסף הזה, שחולק על המערי מינץ בתחביבי אחרים, שכדי לחזק את הפסק שלו, והיות שבאמת זה לא בגמרא ולא בשולחן ערוך מפורש, אז מכאן אולי הרבה פעמים נשאלתי על השאלה הזאת, ואמרתי לא לברך, כפי שכתוב בספרים שהיו לפניי, אף על פי שהיה לי קשה לתת את התשובה הזאת, אבל עכשיו אני אתן תשובה אחרת, שבאמת זכותו של הרב עובדיה, שגם קטנים, אם קורה להם משהו, יעלו לתורה, במיוחד לברך עובדיה, הקטנים יכולים לקרוא בתורה, יכולים לברך בתורה, במנהג הוא אחרי הקריאה בתורה, להגיד את ה... הברכה הזאת, זה לא שהם לא נחשבים לכלום, וזה כל אדם ואדם שמכיר ובורא יתברך, בהשגחה מיוחדת שאנחנו זוכים לה, להגיד לו תודה לשם יתברך, זה באמת מהות עניינו של ברכת הגומל. תודה רבה רבה רבותיי, תודה רבה.